חמוד שלי, נשמה שלי, אתה הנכד הכי אהוב עליי, ואתה עוד תהיה משהו. אני אומרת לך, תזכור את המילים של סבתא, אתה תהיה עוד גדול וכולם ישמחו ממך, כולם יהיו מאושרים ממך. הלוואי רק שאלוהים ייתן לי עוד שנים מאושרות, בריאות, שאני אזכה לראות אותך בריא ומזדקן בבריאות, ושהכל אצלך יהיה בסדר. נשיקות, הרבה נשיקות מסבתא האוהבת אותך. ביי. היי גיא! שלום. שלום, אנחנו רוצים לברך אותך ליום הולדתך ה-31 או 2 נדמה לי? כמה? 30? אנחנו לא יודעים איפה יום הולדת. 31. רוצים לאחל לך בריאות וחיים מאושרים. אושר, בריאות ונחת, ותחייך ותחזור לעצמך כמו שהיית פעם, ושיהיה לך רק טוב בחיים. ותצליח, ובעזרת השם נחגוג עוד הרבה ימי הולדת. שיהיה לך יום הולדת שמח. ביי גיא! אבל אין בעיה, אנחנו עכשיו רוקדים. היקר והאהוב מכל, אני מאחלת לך את כל האושר שבעולם, שיהיה לך חיים מאושרים, מלאי סיפוק, מלאי שמחה ואהבה, שהחיוך לא יורד לך מהפנים, ושתמשיך להיות אדם כל כך מקסים ואהוב על כולם. מאחלים לך המון מזל טוב, ואוהבים אותך. ג'וני, שיהיה המון מזל טוב, כל מה שהיא אמרה שיתגשם. מזל טוב. מזל טוב גיא, שיהיה לך חיים מאושרים ובריאים, מלאי חוויות. מה עוד חמוד? מספיק. מזל טוב. גיא. היקר. רצינו. לכם. לך. מזל טוב! גיא בן דודי, שיהיה לך המון מזל טוב. אנחנו מכירים כבר הרבה שנים, ובדיוק ככה רוצה להגיד לך פעם ראשונה מזל טוב. אז שיהיה בהצלחה בכל מה שתבחר לעשות. אוהב אסף. אנחנו רוצים גם לברך את גיא, בבקשה רוחלה. מזל טוב גיא. בן כמה אתה? עוד לא סיפרו לי. בן כמה? 31. 31? וואלה. וואו, אז לנו יש 30 שנות נישואים, אתה 31 שנות שנים. וואלה, שתהיינה אלה שנים קסומות ויפות, עם המון בריאות, נחת, שתמצא אהבה בחיים שלך, ושיהיה לך כיף עם כל הסובבים אותך. המון מזל טוב, אוהבים אותך מכל המשפחה. מזל טוב. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Guy. Happy birthday to you. מזל טוב. ביי מותק, נשיקות. מזל טוב. Happy birthday to